כשאני מפרסם את הסרט, לוקחים כמה ימים, ובסוף מגיעה עוד חבילה. הגיעה חבילה, אפילו די גדולה. אני מחכה לעת פיילוט שהצלחתי לתפוס במחיר ממש נחמד. אי שם בנובמבר המחירות הגדול. אני חושב שזה היה עוד ב-11 ל-11. אבל יש כאן חבילה גדולה ומרששת. אני לא יודע מה הולך פה, אבל אני הולך לברר ביחד איתכם. לייב און קאמרה. הולך שם. טוב, ניירות. תיק נחמד של פיילוט, תיק נייר שאני מתאר עצמי שהייתי מקבל את זה ככה מתנה בחנות. אני קניתי את פיילוט לא מהפושטיות. שמחתי על את קסטום. למעשה, חוץ מכמה עטים גמישות ועטים שירשתי, זאת העט זהב המודרנית הראשונה שיצא לי להזמין ולקנות. מאוד ארוז הייתי אומר. הצליח לקבל קווצ'ים בדרך. פיילוט, למי שלא מכיר, זה לא רק העטים הזולים, הפושטים שאנחנו מקבלים בהמון מקומות, איזה משהו כזה חד פעמי. כדורי, אנחנו מדברים על חברה יפנית ותיקה, עוד יותר מ-100 שנה. הופלה. וזה עט שרציתי אותו שקוף, אבל לא היה לו את הציפורן שאני רציתי בשקוף. אז אנחנו מדברים על ציפורן מיוחדת, כי סתם ככה פיין הזה הייתי יכול לקנות בכל מיני מקומות, אבל כאן אנחנו מדברים על סופט פיין. זה אומר שזאת ציפורן קצת רכה, אולי אפילו גמישה, בצבע כחול כהה עמוק יפהפה. וכרגע עוד בלי טביעות אצבע. הנה, יש לי כאן פיילוט יפה על הקליפ. קשיח, אבל עם כדור יפה ונוח. ורגע, בוא נעשה, נספור. טוויסט 1.5. יש לי כאן את הציפורן שאני קיוויתי. SF, למי שמצליח לראות. כן? Soft Fine. זה אומר לדעתי שיש לנו כאן אכן קצת גמישות ראויה לציון. היא מגיעה עם הקונברטר הפשוט, הקון 40. יש כאן מקום למסך הקרוע, מחובר יפה. טוב, לא נפרק אותו עכשיו, אבל יש לי בשבילה גם קון 70. זה רק 0.4 מיליליטר, הקון 70 יכול למלא כאן 0.7 מיליליטר. ולחלופין אני חושב יש כאן מקום לקרטריג', רק קרטריג' אחד לפי האורך לדעתי. היא נעימה ונוחה, למרות שבמחיר, במקום איזה 130 עד 160 דולר, תפסתי אותה ב-90 דולר. אבל אני חייב לציין שהיא בסוף זה פלסטיק מוזרק, זה לא איזשהו אקריליק משוכלל. בואו נראה מה עוד יש לנו כאן. כאן נראה לי השחור הזה זה רק קופסת קרטון קישוט, לא חושב שיש כאן עוד דברים. כן, נראה שזה ריק. ומגיע לי עם זה חתיכות קרטון, כדי שאני אוכל למחזר את הקופסה הזאת לשימושים אחרים. מעניין. אז יש לי כאן דיווידרים בשביל, נגיד, נשים דיו. לא, סתם, זה לא נכנס בגובה. יש לי כאן דיו, צבע יפהפה שנקרא קונפקי,
לא זוכר אם זה שמיים סוג של משהו או זה. על כל פנים, אירושיזוקו זאת סדרת הדיו המקצועית והנהדרת של, והמאוד יפה של פיילוט. אני אזרוק הציד את הדברים המיותרים. זבל. ונשים מכאן חתיכת נייר רודיה טובה. נפתח את הבקבוק. צבע יפהפה, אני מקווה שהוא יוצא טוב בצילום. דיפ דיפ. כן, יש קצת אפשרות משחק, זה לא ממש, אפשר לקרוא לזה סמי פלקס, זה באמת, זה סופט פיין, זה לא ממש פלקס, אבל בכוונה לקחתי את זה בפיין ולא במדיום, כדי שאפשר יהיה לראות את ההבדל. ומה אני אגיד לכם, נראה שיהיה כיף. אז לא נותר לי אלא לאחל לכולכם השנה הרבה עתים חדשים ויפים. מילוי ראשון, בקושי. מילוי שני, טיפה יותר טוב. מילוי שלישי, אותו דבר כבר. טוב, אז זאת הבעיה של לעבוד עם קונברטר ולא עם מזרק. אנחנו מתמלאים בערך שני שליש עד שלושת רבעי, ומתלכלכים בדרך יותר. עם מזרק לא הייתי מתלכלך עד כדי כך הרבה, אבל לא אכפת לי, קונפקי הוא באמת צבע יפה. אז שיהיה לכם יום טוב, ולהתראות פעם הבאה.